לא אגיד עכשיו שאני אקנה לך אופנוע. מתי אתה רוצה שאני אקנה לך אופנוע? היום. היום? אבל אתה יודע לרכוב על האופנוע? כן, שאני גם אני יכול. נכון. איך אומרים אופנוע באנגלית? אתה יודע בכלל? לא. מוטו? מוטורסייקל. בייסיקל. בייסיקל זה אופניים. לא, בייסיקל זה אופנוע בייסיקל. לא. מוטו בייסיקל, מוטורסייקל. מוטוסייקל זה אופנוע. אז מה אתה רוצה שאני אקנה לך? פרארי. פרארי? אז אתה כבר לא רוצה אופנוע, אתה רוצה כבר מכונית ספורט? לא מכונית כן. כן. נראה לי כן. נראה לך מישהו כן. כאן. תגיד לי, איזה צבע אתה רוצה את הפרארי? אבל תסתכל עליי שאתה מדבר. Yellow? רד? ילו או רד? אוקיי. ילו. ילו? הבנתי. אז רגע, מה אתה מחליט? שאתה רוצה אופנוע או פרארי? פרארי צהוב. פרארי צהוב? כן. ואתה תדע לנהוג? אבא, אתה יכול ללמד אותו שהוא קטן. כן. אבא, זה פרארי הצהוב יהיה... אתה חייב להחזיק כאן ולשים את הרגליים